טוב, שלום לכולם. פרשת כי תצא עוסקת בהמון מצוות, כל מיני סוגים של מצוות, המון מצוות עשה והמון מצוות לא תעשה. ורציתי להתמקד במצווה אחת לא תעשה ובמצווה אחת שמצוות עשה, שהן מופיעות אחת אחרי השנייה. אז פסוק י"א פרק ב' אומר, לא תלבש שעטנז צמר ופשתים יחדיו. ופסוק י"ב אומר, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. מצווה אחת אומרת, מדברת על איסור לבישת שעטנז, ומצווה מיד הפסוק אחריה מדבר על מצוות עשה של לבישת ציצית. וכבר אומר המדרש, לא תלבש שעטנז גדלים תעשה לך, שניהם בדיבור אחד. זכור ושמור, שניהם נאמרו בדיבור אחד. אומר המדרש, מביא אחרי זה עוד כמה דוגמאות של מקומות שבהם נאמרו דבר והיפוכם ומופיעים ביחד. זאת דוגמה מצוינת לזה שיש איסור שעטנז, איסור של שני סוגי בדים שיהיו יחד, ומצד שני במצוות ציצית מעיקר הדין יש שני סוגי בדים שנעים ביחד. מיד אחרי שמופיע איסור כבר מופיע חיוב לעשות את אותו איסור. מביא המדרש הדוגמה שכתוב אסור לחלל שבת, אבל אחרי זה כתוב את הכבש האחד, כאילו שמקריבים קורבן בשבת, שזה בעצם חילול שבת. אז איך יכול להיות הדבר הזה? והמדרש אומר, זה כמו זכור ושמור, זה נאמר בדיבור אחד. זאת אומרת, בפעם אחת נאמר גם האיסור, אבל מצד שני כבר נאמר משהו שכן פורץ את האיסור הזה. אומר מדרש אחר, רבי יהושע דה סכנין בשם רמי לוי אמר, ארבעה דברים יצר הרע משיב עליהם, תכתיב בהם חוקה, אשת אח, כלאיים, שעיר המשתלח ופרה אדומה. לא ניכנס לכל הדוגמאות, אבל על כלאיים אומר, לא תלבש שעטנז וסדין בציצית מותר, וכתיב בחוקה את חוקותיי תשמרו. כלומר, אומר המדרש פה, יש דבר שיצר הרע משיב עליו. כלומר, יצר הרע בעצמו הוא נכנס פה לעניין ו... מבלבל את העסק ושואל ומשיב ואומר, מה הסיפור שלכם? זאת אומרת, איך יכול להיות שמצד אחד יש איסור ומצד שני מיד מותר? אם ככה, בכל הרבה איסורים אנחנו נבוא להגיד, שמע, אמנם אסור, אבל יאללה, אולי יהיה קצת מותר גם. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מצד אחד מצווה על איסור ומצד שני הוא מיד באותו רגע כבר מצווה על היתר שבו? ובאמת המדרש כבר מגלה לנו שהיצר הרע נמצא שם. זאת אומרת, יש פה סיפור רציני שיצר הרע כבר מבין את הבעייתיות של הדבר הזה. אולי אפשר לקשר את זה גם לתחילת הפרשה, שבה גם חז"ל אמרו על סיפור של אשת יפת תואר, שכל הסיפור נאמר כנגד יצר הרע. כלומר, יצר הרע הוא משחק מאוד גדול בחיים של האדם. איפה, מה אסור, מה מותר, מה אני עושה עם דבר שהוא אסור לגמרי אבל קשה לי לקיים אותו? האם יש פתח לקיים איסורים למרות שהם אסורים? אז בתחילת הפרשה אנחנו באמת רואים איזה מקרה שהתורה מבינה שגם דברים שהם על פניו לא בסדר, אם אי אפשר לאסור אותם לגמרי, ולכן אנחנו נותנים לך איזה פתח לחיות אותו, להיות שם, לאפשר לך במגבלות מסוימות, בנסיבות מסוימות, מעדיפים שלא, אבל אם אתה לא מצליח ממש אז בסדר. כל אחד איך שהוא מבין שם את סיפור שתפתו, אבל ברור שהמילים דיברה תורה כנגד יצר הרע הם איזה מין הסכמה והבנה שחיים של האדם הם לא רק איסור או מותר. יש יצר הרע, יצר הרע הזה מבקש את שלו ומבקש שהאיסורים הגדולים ש... שמדברך ציווה אותנו, יאפשרו לו עדיין מרחב מחייה ולא מחיקו אותו לגמרי, כי אחרת הוא לא יבוא. והתורה מבינה את זה ולכן שמה גדרות ושמה חוקים, אבל כן לא אומרת הכל אסור ובשום פנים ואופן לא. וכאן אפילו אפשר להגיד שזה יותר מזה. זאת אומרת, לא רק שהתורה אומרת טוב, אין מה לעשות, יש יצר הרע ולכן צריך, אלא התורה בעצמה היא מחייבת אותך, נותנת לך מצוות עשה כנגד האיסור שכתבתי לך בפסוק קודם. ממש מראש מגדירה שהאיסור הזה שנתתי, יש בו פרצה. יש בו כבר משהו שהוא לא לגמרי אסור. זאת מצוות הציצית. אפילו אפשר לראות פלא גדול,
שהגמרא במנחות אומרת, תניא רבי אליעזר בן יעקב אומר, כל שיש לו תפילין בראשו ובזרועו וציצית בבגדו, ומזוזה בפתחו ובחזקת שלא יחטא, שנאמר, והחוט המשולש לא במהרה ינתק. כלומר, מה הגמרא אומרת, מה המצווה שעוזרת לי כנגד יצר הרע? זאת הציצית. זאת אומרת, יוצא הפוך על הפוך, מקומה של הציצית הוא מצד אחד איזה מין משהו שיצר הרע משיב עליו, איך יכול להיות? תראו, ציצית זה בעצם פרצה באיסור לבישת שעטנז, ומצד שני, הציצית עצמה היא המלחמה ביצר הרע. רוצה לומר אולי דבר עצום וגדול. לאדם יש יצר הרע, כלומר יש לו בתוך חייו גם כוחות שמבקשים דברים אחרים מעבר לאיסורים. ושרות אחת היא להגיד בשום פנים ואופן אסור ואין מצב, וככל שאדם יצליח ללחם בזה יותר, ככה הוא יותר קדוש ועליון. אבל יש בזה סכנה גדולה בצד הזה, היא תמיד מאפשרת, אתה לא יודע מאיפה זה יתפרץ לך. אומרת התורה פה, הנה, יש בזה, אני אומרת לך דווקא שיש מצווה מסוימת שדווקא אותה אני רוצה, שתראה ליצר הרע, הנה, האיסורים הם לא כאלה שחורים, יש פה אפשרות קיימת של מציאות שבה אני לובש ציצית, ודווקא המצווה הזאת היא עוזרת לי להתגבר על היצר הרע. דווקא מצווה שהיא כביכול פריצה של האיסור, אבל בגלל שהיא נאמרה ביתר, היא דווקא אומרת לי, תשדל לך יצר הרע, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים מלאים ועוצמתיים וטובים, מלאי מצוות, מלאי קדושה, ותאמין לי שאני לא צריכה אותך יצר הרע. נתתי לך מקום, נתתי למרחב החיים שמבקש חיים, יש לי גם פה מקום, ולכן יצר הרע, אין לך מה להשיב. אני לובש ציצית, אני מקיים מצוות ומבין שאצל הקדוש ברוך הוא יש עולם רחב שמכיל גם את האסור, גם את המותר, גם את הקודש, ובתוכו את החיים ואת יצר הרע בעצמו. שבת שלום לכולם.